אני רציתי כל הזמן לעשות הרצאות, וכשהתחלתי לשבת ולעשות, ראיתי שיש הרבה בלבול בראש, הרבה משפטים נכנסו לתוך משפטים, מחשבות בתוך מחשבות, והגעתי למסקנה שאני צריכה עזרה חיצונית. וטניה אני מכירה מהרצון לעזרה חיצונית באינטרנט, והנתינה שלה באינטרנט, המאמרים, סידר לי את המחשבות, זה סידר לי זה עשה סדר לגבי פתיחה, אמצע וסוף, לגבי תכנים, לגבי בנייה של תכנים, לגבי, קיבלתי ביקורת, מצאתי שיקוף. אני רוצה עוד. מה שבאמת למדתי זה לעשות את הסדר, לסדר את הבלגן, וזה היה מאוד חשוב. והיום אני נמצאת במקום של ללכת ולעשות הרצאות לאנשים. בשלב שאני נמצאת יש עוד מה לעשות, אבל זה מסודר. האווירה הייתה תומכת, אווירה מפרגנת, אווירה עם ביקורת מאוד טובה, הביטחון העצמי שכן לעמוד מול אנשים ולהגיד ולדבר.